Yeshiva World. היי, בנות יקרות, לא תאמינו למראה עיניכם. שלחו את זה בקבוצת הוואטסאפ ולא האמנתי, אמרתי אני חייבת לבדוק את זה. זה קמע שקיבלתי מתנה, אבא שלי קנה לי את זה ליום הולדת, מתנה לאוטו, ונתן לי את זה. ובוואטסאפ הראו שבפנים יש, לא תאמינו, פשוט סימן של צלב, השם מרחם, על תמונה של בבא סאלי, תקלטו. לא לקנות, בציון של רבי מאיר בעל הנס מוכרים את זה, אל תקנו, תעיפו את זה לזבל, לשריפה, פשוט לשרוף את זה ולהכחיד את כל הדברים האלה, תפרסמו את זה כמה שיותר, בבקשה.